אז מה קורה חברים? הגעתם לעוד סרטון בערוץ של אין גיימינג. הסרטון היום יעסוק בקייסים ב-CSGO, איך אתם יכולים להשיג דולר בחינם באתר הזה, וגם יש לכם את הדיילי פרי. אז הכל אני אסביר לכם אחרי האינטרו. אינטרו ומתחילים. Easy go. אוקיי חברים, באתר הזה שקוראים לו Chief Case, הקישור אליו יהיה בדסקריפשן. אתם פשוט נכנסים לפרי קייס, לוחצים על ה-Earn Spins, ואז אתם מעתיקים את הכתובת הזאת של השם ועוברים לסטים ניים. ברגע שאתם הולכים לסטים ניים אתם רושמים אותה. כמובן אתם צריכים לעשות רווח בין השם שלכם, לשמור. אחרי שאתם שומרים אתם צריכים לעשות לוג אאוט, וכשאתם חוזרים מהלוג אאוט רק ככה זה ידע ששיניתם את השם. אני לפני איזה רבע שעה לקחתי את הקייס שלי, וזה אומר לכם שאם אתם מכניסים כסף בזמן שאתם השם שלהם זה מביא לך 20% יותר. אתם נכנסים לפה ועושים כאילו על הספין פה, רק אני עשיתי קודם. ואם אתם תיכנסו לקבוצה ותראו שהקבוצה הובאה לכם וזה, יש לכם פה לאן להיכנס, אז אתם תקבלו גם ספין. אז עכשיו, מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לפרומו קוד ולרשום את הקוד שאני הולך להראות לכם עכשיו. הקוד שאני הולך להראות לכם עכשיו הוא קוד שמביא לכם דולר, ולי הוא מביא 10 סנט. וזה ממש יעזור לי לפתיחת תיבות. בואו תראו, כבר מישהו אחד נתן את הקוד הזה והוא קיבל דולר ואני מקבל 10 סנט. כשאני אגיע לדולר, 10 אנשים נכנסים, אני משיג דולר, אני לוקח את זה. אני ארשום לכם את הקוד בדסקריפשן, זה קוד מאוד פשוט, 5 פעמים 5, קוד ממש ממש קל. אז בקיצור, אם אתם רוצים דולר חינם, יש לכם פה אחלה קייסים בדולר. הקייס הראשונה שאני פתחתי זאת הייתה הקייס הזאת, אבל שאני עשיתי 2, וזה הביא לי דברים, עשה אותי ממש בפרופיט. זה הביא לי את זה אם אני לא טועה, ואת זה הביא לי ממש פרופיט גדול, ואחרי זה גם קיבלתי את זה ואת זה. אז ממש ממליץ לכם, אתם יכולים לעשות פספין לפני שאתם רוצים לפתוח, זה לא כזה בעיה. זה לא מראה כמה אתה זוכה עכשיו כי לא שמת כלום, אבל בעיקרון תשימו את הקוד. אתם לא חייבים להכניס כסף, תשימו את הקוד שאני אראה לכם בקישור, 5 פעמים 5, לי זה יביא 10 סנט, לכם זה יביא דולר, אתם תרוויחו יותר. ואל תשכחו עם השם להיכנס לפה ולשים את השם הזה בשם שלכם, רווח, לצאת, להיכנס, ואז יהיה לכם פה פרי. בפרי אתם יכולים לזכות בדברים מאוד שווים. כמובן שאל תצפו לדרגון לור, אלא אם ממש יש לכם הרבה מזל, אבל לי יצא פעם אחת את ה-USPS, ויצא לי גם, לא זוכר, יצא לי את ה-15, שזה כאילו מאלה הכי גבוה. ממש אחלה אתר. מה שאתם צריכים לעשות, אני מזכיר, להיכנס לפרומו קוד 5 פעמים 5, הקוד והקישור לאתר יהיה בתיאור. אם אהבתם את הסרטון תנו סאב, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה תנו לייק ותרשמו בתגובות, ואל תשכחו, לכם זה מביא דולר, לי רק 10 סנט, אז אתם מרוויחים יותר. מקווה שנהנתם, יאללה ביי.